אני מאמין אני מאמין במה אתה מאמין מה קרה ראש מה לא ראית אתמול קניקובסקי אלון חזן אנשים מאמינים יש אמונה קמפיין בחיים מה אתה רוצה להגיד לי שכל הניצחון הזה בדקה 90 זה בזכות האמונה של קניקובסקי חברה חברה די עם השיחות האלה מה אנחנו בכוי לאלרס תהיה לי בפתחת. רבי שמח וברוכים הבאים לעוד פרק של פורשים בסיס, פרק מספר 111. אחד, אחד, אחד. אחד, אחד, אחד. אחד אלוהינו. אנחנו הולכים להגיד, אה, חג שמח לעם הנבחר, שנה טובה, השנה, שנה טובה שנה מתוקה. מועדים לשמחה. בעזרת השם שיהיו פה רק, רק בשורות טובות. הבאת עוגת דבש? מודה. לא, פחות. מה איך בת... אתה מארח אותה? אבל, אותנו אבל אמרתי לו להביא תפוח ואתה תביא את הדבש. אנחנו בעד שמרים שוקולד. לביא, מה שלומך? מתוק כמו דבש. הכל בסדר? עבר שבוע טוב. עבר מעולה. הגול של גבי עשה טוב קצת, עשה קצת נחת? לא, אבל בסדר, נמשיך הלאה. לא? לא. טוב, אנחנו נרחיב על זה בהמשך. אבירן אוחנה, מה שלומך? שלום, שנה טובה ומתוקה. מה שלומך, הכל בסדר, חבר השבוע. בסדר, הכל נחמד, כן, כן. הכל טוב, מוכנים לחג. יופי, אנחנו רוצים... הוא הכין... אתם רוצים שאני אספר מה הולך להיות פה היום? מה, יש רימונים? לא רימונים, אבל אנחנו הולכים לדבר כמובן אחרי השיא השבועי על נבחרת ישראל. Anne, על הגוי של גבי, על ההחלטה, כן ערן, לא ערן, ובכלל, על כל המשחק של הנבחרת. אמר סולומון בסוף המשחק, אין פה אגו, כל מיני משפטים כאלה שאנחנו לא כל כך אוהבים לשמוע. אין פה אגו, אה? אני אגיד לו תכף מה זה אין פה אגו. האליפות העולם בכדורסל, אנחנו נברך את גרמניה עם משחק ענק של דני שרודר. ענק. נבחרת נהדרת. נבחרת נהדרת, בכלל, הגמר מעולה. טניס הגדול מכולם, נובק ג'וקוביץ', לוקח עוד טורניר. לוט, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. אה, מה נעשה עוד אה, אבירן? כדורגל ישראלי לקראת המחזור שקרב ובא. אה, קצת ליגה לאומית. וגם אה, נמשמש טיפה... ליגיונרים לקראת. לא יהיה השבוע, כי לא היה. כי אבל... הליגיונרים אבל... היו בנבחרות, אבל, אה, אבל נ... נמשמש לקראת ה... אה, אה, צ'מפיונס באירופית. אה, ונספר גם שיש לנו ליגיונר חדש, אה, דן גלאזר, חתם באופי כריתים. אופי. אופי. או, יש להם אופי בכריתים. מה מה אופי? <laughs> לא, לא מחפשים את זה במכולת. Oh, הלך לבלות, הלך לבלות. Uh, וזהו, נסגור בפינת האימורים שצמוד צמוד צמוד. ואנחנו רוצים להתחיל עם שיא שבועי. לביא, uh, אתה רוצה להתחיל? יאללה, אני אתחיל. תן uh, בראש. Uh, uh, אנזי פליק פוטר השבוע, שמעת? שמעתי. למ, מה אתה חושב על העניין הזה? תסביר לי, אני לא יודע. אני חושב ש... מהר מדי. כן, חד משמעית, מהר מדי. לא שראיתי משהו מיוחד ממה שהוא הביא לנבחרת גרמניה, בטח אחרי הצלחה המסחרת בביירן מינכן, שבאמת דרס שם את הליגה. נזכיר שביירן מינכן זה לא אה, נבחרת גרמניה, וביירן לא, מינכן היה... אתה מכוונים למשהו אחר. לא, אבל גם היה לו שחקן שאין בנבחרת גרמניה, וזה לבנדובסקי. נכון. ואתה רואה כשהוא לא בביירן ולא בנבחרת גרמניה, משהו אחר נראה שם. כן, אבל זה שונה, זה אחרת לא, בנבחרת גרמניה. אבל יש שם עדיין, אה, סנה וגנברי משחקים בנבחרת גרמניה והם היו פועלים איתו ביחד ב, בקבוצה. ואותו דבר גורצקה או תומאס מולר וכולי, ואפשר הרבה I, הרבה אני חושב שיש מאמנים מסוגים מסוימים וחלק וח, מהמאמנים זה מאמן נבחרת שזה ה-day to day שלו 12 14 שעות ביום uh, לעבוד בקבוצה. בקבוצה התכוונתי מההתחלה הרבה שנים אלה גרמניה חלוץ באמת uh, מאז, קלוזה. כן? מאז קלוזה אולי מריו גומז המון שנים נכון נכון מולר היה שנים החלוץ שלהם אפילו, אפילו פודולסקי לא כזה חלוץ. היה גם פודולסקי נכון. שהוא גם לא חלוץ. אבל יש, הוא בכלל פולני, לא אבל באמת, אבל יש, הוא קצת את הנבחרת שלנו, לא? גם לנו אין חלוץ, יפה אנחנו נדסקס על זה עוד רגע, או שהחלוץ לנו לא פותח, אז אני קצת חושב שזה היה באמת מהר מדי לפטר אותו כי הוא מאמן נהדר, ומי שמחליף אותו זה מי שהחליף אותו בביירן מינכן, כנראה עוד לא סגור לגמרי, נגלסמן, נגלסמן, שפוטר מביירן, נכון, אז אולי הפוך, עשו החלפות, כן, יכול להיות, בעיניי חילוף מוצדק אגב, שלא מאמן, ונזכיר שגר שמונה חודשים לפני היורו הביתי נזכיר את זה גם נכון אבל הנה החליפו מאמן ניצחו את צרפת אנחנו ממשיכים אני אמשיך ככה בקטנה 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 ראיתי אתמול את הפאנל של הפרשנים טל בן חיים מגניב. פתאום לראות אותו זה פעם ראשונה שאני חושב שיצא לי לראות אותו זה הפעם שנייה שלו. הוא, הוא היה לך מגניב לראות אבל... אותו או לשמוע אותו. אבל הוא פרשן <אח> ב, ב, בחבילת הערוצים של ספורט אחת כבר תקופה משדר צ'מפיונשיפ לא, לדעתי. לא אבל הפעם ראינו אותו ממש אתה יודע כמו שצריך עם uh, אלי אוחנה ועם uh, דודו הוואט. שיבחו בסוף את גלאזר אנחנו סיכמנו שנה שעברה את סוף השנה וגם אני וגם אתה ואיראן אני חושב בחרנו בגלאזר שוער העונה שלנו רוב הקהל ואנחנו מסכימים על זה שהוא בהשתפרות גדולה והוא שוער מצוין והטעות שהוא עשה קורה הכל בסדר ממשיכים כרגיל אבל אני חושב שגם אני גם אתה וגם לביא ורוב האנשים יודעים ומבינים שהשוער הישראלי הטוב ביותר זה דניאל פרץ. אני חושב באמת שהוא אמור להיות השוער הראשון של נבחרת ישראל. העצמה שהייתה לגלאזר אתמול במשחק כביכול בגלל הטעות שהוא עשה משחק קודם שיבחו אותו איזה הצלות גדולות הוא הציל את המשחק איש המשחק מה יש המשחק הוא לקח כדור וחצי אולי כדור אחד ממש טוב אבל פרט לזה כמעט כלום אני לא ראיתי יותר מדי מצבים יותר מדי הצלות גדולות לא הבנתי על מה שיבחו אותו יותר מדי אבל איך אומרים ממשיכים. משבחים אבל הם... כשלפניו שיחקו ונרחיב על זה אז אני לא רוצה להרחיב יותר מדי אבל כשלפניו שיחקו מיגל ויטור צד אחד. ביחד עם רביבו צעיר, למקין צעיר, בלם ואלי דסר, אני ש... לא ש... כועס, אז... אני אומר, אבל לפחות הוא אישרה עליהם ביטחון הגנתי. אתה חושב כבר שאלון כבר... חזן, ב... באמונה שלמה, כמו שאומרים, חושב שגלאזר שואל טוב יותר מדניאל פרץ? לא, אבל הוא כרגע נמצא במצב לא, ש... אז שהוא, אז שהוא, שהוא לא... משחק ודניאל פרץ לא. אוקיי, בסדר גמור. אם נתנו פה שנים לשוער כמו מרציאנו למשל לשחק, אבל אז מה אתה את מתפלל? ס... אבל, אבל זה סותר את מה שקרה. כי שון וייסמן פתח, הוא לא משחק בכלל. זה משהו אחר. אנחנו נחזור, נגיע לקיבעון הזה של חזן. ודין דוד שמשחק, לזה. לא משחק בכלל. נגיע לזה בהמשך. אז מה תגיד? אבירן אוחנה, תגיד אתה. מה אני אגיד? קצת דמעות נביא פה לשיא השבועי. כן. הזכרת את ג'וקוביץ' בהקשר של ה... הגדול מכולם. נכון, על הטניס, אבל פה דווקא נדבר על זה ש... אהבתי, אני לא אומר לטעדיין, לגנותו, בגלל שאני לא כזה יודע גדול של ג'וקו, אבל אהבתי לראות אותו מתייפח בווכי. יש ב לומר ג'וקה. ג'וקה, יחד עם שחקני כדורסל של נבחרת סרביה שחזרו מאליפות העולם עם המקום השני. נכון. עשו להם קבלת פנים שם ב בסרביה. תזמנו הזמנו הם... את זה לדעתך? עשרות, כן, ארגנו את זה ביחד, שזה יהיה כולם ביחד. אני, אני רואה את המטוס. לא נראה לי שזה לדעתו, זה לדעת, אני... לדעת, לדעת אני, כולם. אני רואה שהמטוס של הנבחרת הסרבית כאילו עושה שמיניות באוויר. רגע, ג'וקוביץ' עוד לא נחת, רגע, <laughs> רגע, חכו לו. תשמע, היו שם עשרות אלף אנשים. ואהבתי לראות את זה שהוא באמת התרגש גם מהאהדה של הקהל וזה שפרגנו לו שחקנים של סרביה אבל הכי אהבתי זה שהוא עודד שחקן של הנבחרת את בורישה סימניץ' שהוא נפצע באליפות העולם והוא איבד כליה בעקבות אחד המשחקים שהוא נפצע וג'וקוביץ' ממש אתה יודע דיבר לליבו והריע לו ויחד עם הקהל ככה הרים את כולם ביחד לעודד אותו וזה היה מאוד יפה לראות כמה שאני לא כזה חסיד של ג'וקוביץ' אבל יש לו את ה... יש לו את הלב הזה. תגיד מה שלא תגיד, הוא איש מהמם ושחקן נאמבר. ואם כבר דמעות, לא מישהו שבכה, אבל אני בוחר קצת בשבילו. ארי מגוואר, כואב לי קצת לראות את הבן אדם, אז באמת מסכן. קראתי על זה קצת. באמת מסכן, ראיתי את התקציר אתמול של המשחק של אנגליה, משחק ידידות עם סקוטלנד. נכנס מחליף במחצית, משהו כזה. כבש שער עצמי. כואב לראות עם כל המעמסה הזאת בזמנו שהייתה לו על הכתף, שהוא עבר מלסטר. וכל הדברים הרעים קורים רק לו. המסע הזאת דחפה אותו מתחת לאדמה כבר. תשמע, בן אדם, באמת, זה מגוחך כבר הרמה שהיו צוחקים עליו, אבל פה כאילו זה כתוב מלמעלה כזה שהכל הולך נגדו. כן, זה תפרוש, תפרוש הזה, כבר, תפרוש. באמת, הוא בלם. היה, היה קשה לראות את זה. אני לא יודע אם הוא בלם, אני לא יודע, שחקן או לא שחקן טוב. אתה רואה שגולים באשמתו, שערים עצמיים, עבירות שטותיות. בנבחרת ש... אנגליה הוא מאוד החזיק ממנו והם הגיעו לגמר והוא היה טוב, היה, הוא לא... היה, טוב פלוס. היה לו תקופה, שתי של... שבועות שהוא היה טוב, שים אותו בליגת אני... העל הוא בלם מוביל. אני לא מחזיק ממנו כבלם גדול, בעיניי גם באנגליה הוא <laughs> צריך להיות בלם מוביל, <laughs> אני לא מחזיק ממנו כבלם גדול, אבל לי קצת כאב הלב לראות את כל מה שקורה לו כאילו באסה הכל נתפס עליו, כן, בת... בת... ואתה בת... יודע שיש לו עוד שני אחים בלמים? פחות טוב ממנו בטח לא יודע אבל הייתה תמונה של שלושתם ביחד זה סנטרל בק, סנטרל בק, סנטרל בק ואני כזה אוקיי. בסה למשפחה. אבירן אנחנו רגילים שיש לך הרבה שיאים שבויים אז זהו אתה סיימת את שלך? קצר קצר אמרתי תכף החג נכנס נכון אז בוא נתחיל לדבר על האייטם המרכזי שלנו בעצם שזה נבחרת ישראל אל אל ישראל שיר נהדר ישראל סיכה נגד בלרוס אתמול גבי קניקובסקי בדקה 93-4. היה שם שער, אתה יודע, פגע בשחקן, נכנס 1-0. היה, היה שם שער. היה שם שער, בסופו של דבר. דקה, דקה לפני זה ניצחון, כמעט הפוא, בלרוסים שמו גול. ניצחון כן? ניצחון חשוב מאוד של נבחרת ישראל שמשאיר אה, סיכוי לא רע בכלל, אתה תכף תדבר על סדר המשחקים אבירן בסדר, אני רואה שאתה הייתי רוצה מורית לפתוח. אם הוא בכלל, אבל... בכלל בכלל. <laughs> <laughs> אה, ניצחון חשוב מאוד של הנבחרת, אם אני לוקח כמה ימים אחורה את המשחק של ישראל ברומניה, אני חושב בעיניי אחד המשחקים היותר טובים של הנבחרת. הבעיה שלי פה זה שפשוט אה, אין מי שיפקיע שער, אין... אין חלוץ? הבעיה שלי היא לא מי שיפקיע שער, הבעיה שלי שאין דרך, אין אופי, שלא ימציאו לי ויפוצץ... אה, תפסיק עם האין דרך הזאת כבר. אין דרך, אני לא רואה דרך. מה זה דרך? מה זה סולל בונה? מה זה דרך? לזרוק את סולומון עם גלוך ולא יודע מי, זה לא דרך, זה לא משחק. בסוף להוציא את כולם, להכניס את ספורי ולהכניס את זה ולהכניס את זה ולשים את אבו פאני קשר שש, זה כבר ראיתי עם בכר, אתה לא יכול להגיד לי שהוא ממציא את הגלגל. לשים את טייב בריבו או שון וייסמן, ויושב ודור תורג'מן ששחק כבש אולי שני שערים העונה ודין דוד קבע שזה שישה כבר תן לדין דוד לשחק מה הבעיה שלך אם אני דין דוד אני לא חוזר לנבחרת אתה יודע מה איך לא סופרים אותו שחקן ששם גול עם העונה אבל דין אבל להביא קודם כל אני מסכים איתך אבל דין דוד לא בפוזיציה של כוכב של להגיד אם לא אם אני לא משחק קודם כל שיגיד תודה שהוא בנבחרת קודם כל קודם כל אבל אני מסכים איתך לגמרי זה ברור זה ברור שיש פה עניין אישי. אין ספק. לא יודע לא אישי. לא, למה אישי? לא. יש פה לא, משהו אני אישי. אני לא, אני לא פחות מחזיק ממנו, אני... כנראה. לא לא... לא... למה הוא בסגל? אם אתה לא מחזיק משחקן, למה לא חחל... לא הוא בסגל? מה, כן, כי זה לך שחקנים. מה הוא שחקן? רגע, איך לא, זה הגיוני... למה, כל המחליפים משחקים? מה, כולם צריכים לשחק? איך משחק? זה הגיוני ששני שחקנים שלא פתחו את העונה, זה... והם בעיקר או זה... מתאמנים או מתאמנים אישית, זה... אימונים זה... אישיים, זה... לא לעומת שחקן שמשחק? שחק... ואחד מהם אפילו פותח. אחד פותח וגם המחליף שלו הוא שחקן שלא שיחק עדיין העונה. איך זה יכול להיות? גם אם יש היררכיה, אפשר לשבור את ההיררכיה הזאת, ובטח ששון וייסמן... לא תרם הרבה לנבחרת. גם כשהוא בכושר הוא לא כזה חלוץ טוב. וטייב אריבו גם לא כזה תרם לנבחרת, ודין דוד, לא דוד גם לא תרם לנבחרת, אבל דין דוד בפורמה. הוא כובש, הוא משחק, הוא שווה כמעט שער למשחק בכל, בכל, בכל ההזדמנות שלו במכבי חיפה. אתה לא צריך יותר מזה וסליחה כן אם יש היררכיה דין דו בדרך דור תורג'מן לא יכול להיות הראשון דין, בהיררכיה דין, קודם כל מה זה לא יכול להיות אף אחד לא שואל אותך זה ההחלטה של המאמן אני אומרת, דעתי לא בסדר אבל מה זה לא יכול להיות זה השחקן שהוא בונה עליו זה בסדר בעיניי הכל לא, טוב הוא אומר שמבחינתו זה לא הגיוני שבסוף אתה מעלה אתה דור תורג'מן למה העלית אותו כי אתה אומר. הוא משחק קצת בא עם קמפיינים טובים אבל מצד שני אתה לא נותן לבן אדם ששיחק במוקדמות אלופות ובקושי אלו, אתה יש לא נותן לו היררכיה מסוימת אין לו היררכיה יש מרזיק, לו חילופים מהבית הוא מחזיק משון וייסמן. והוא רוצה דור תורג'מן ומדי פעם קצת תאי בריבו וזה פחות אה דין דוד כרגע דין דוד יכול לשחק יותר בכנף בעיניי מאשר בתור חלוץ תשע כי הוא לא חלוץ תשע ששיחקו עם שני חלובים. מה זה עוזר לך חלוץ תשע או 17 למה אחד מהם עשה משהו? זה גם נכון. וייסמן או בריבו? זה גם מה נכון. מה זה משנה איזה מספר? תשמע עוד בהקשר של הדרך זה שגיב יחסקל שהיה נהדר בשני המשחקים לדעתי. קצת דורך לעצמו עם דסה כי. תגידי חזקאל כבר רגיל להיות מגן ופתאום הוא התקפי ודס רגיל להיות התקפי אז הרבה פעמים ראיתי את יחזקאל משחק מגן שזה היה נחמד שכאילו התאום הזה לפחות ביניהם של מי יורד להגנה קודם. אבל שיחקו על הגבהות. בואנה היו שם שלושה שחקנים שלושתם ביחד מטר ושלושה במבות. אברה לך איתי. כאילו רגע, איך זה <סתכל> יכול, יכול להיות שאתם מקבים לוויצמן גלוך וסולומון. מה זה איך יכול להיות? מה זה איך יכול להיות? תחשוב רגע עם שלושה שחקנים נמוכים למה אתה מגביה כולם שם חוטב זה נראה לי לא הגיוני. וגם וייסמן הוא לא בן אדם גבוה במיוחד. זה מה שאני אומר. אבל הוא מאוד חזק, בסדר, וייסמן לא משחק עכשיו. חזק, חזק, שילך ל-UFC. תרוץ איתי רגע. תחשוב על הנבחרת הזאת, שים באמצע את ערן זהבי, בצד, במקום שגיב יחזקאל את עומר אצילי, אתה מנצח את המשחק הזה בקלות 3-4-0, ואתה מנצח גם ברומניה בקלות. אתה כבר מעל רומניה, אם זה היה. תמיד קל לדבר על מי שלא נמצא, זה אנחנו יודעים. ואם הם היו, והיית מפסידה אתה לא יכול לדעת את זה. הכל, עזוב, לא, אתה סתם עכשיו מדבר כי אתה לא, כי אתה לא מתעלה... לא לא רגע, אבי. יש לך, לא, יש לך, לא, לא זה שור, זה, גם אין גם חלוץ גם אבל, אבל, אין שחקן שמפקיע גולים. זה משהו אחר, זה שיגידו, אנחנו מדברים כל כל בדיעבד, כל, כל משחק מפקיע. אנחנו אומרים בדיעבד, הם היו נמצאים, הם היו מנצחים, לא בטוח, ובגלל זה אני לא מדבר על מי שלא נמצא. אבל גם כשאתה מדבר על זה שדין דוד לא משחק, זה גם להגיד על מי שלא נמצא, כי הוא לא שיחק. לא, אבל הוא לא שיחק. לא, אבל אני הולך איתך, אני מנור סולומון צד אחד צד שני עומר אצילי באמצע ערן זהבי מאחוריהם אוסקר גלוך זה רביעייה מטריפה מטריפה זה רביעייה שהייתה נותנת בראש. רביעייה ששווה גול שניים במשחק. בבית כזה אתה עולה. ראיתי את גלוך וסולומון דורכים אחד לשני על הרגליים כל המשחק. אבל הם היו נהדרים. שניהם היו הכי טובים במכלת. אתה מגזים הנהדרים אני לא כזה ראיתי. לא התכוונתי נהדרים בעין לא סתם. בעיקר אני מדבר על רומניה מה שהיה משחק בבלארוס. אני מודה גם לא ראיתי אוסקר, את כל המשחק. אוסקר היה מצוין, אוסקר היה מצוין ברומניה, ואוסקר היה טוב נגד בלרוס. מנור מה מונעס... זה היה מצוין? זה שהוא שיחק מחצית זה אומר שהוא היה מצוין? בצ... הוא שיחק בצ... מחצית אחת, זהו. כל הכדורים שהוא קיבל בהתקפה הוא עשה מהלכים טובים. מה עם המחצית ראשה? הראשונה? בסדר, לא אני לא אומר שכל המשחק אז הוא... אז אתה לא יכול להגיד שבן אדם היה מצוין כשהוא שיחק רק איזה 20 דקות אוסקר במשחק אוסקר הזה. אוסקר בעיניי היה מצטיין בשני המשחקים האלה זוהי דעתי. מנור סולומון כל פעם שהכדור הגיע אליו עשה ותרם אבל כן אני מסכים אין מי שיפקיע גולים אם אתה בונה על גולים של אוסקר גלוב מצבך לא טוב לא בגלל שהוא לא שחקן טוב הוא לא גולה להרים אבל הוא בועט לשער והוא כן הפקיע את הגול ברומניה והוא כמעט הפקיע עוד אחד עם מהלך גדול שהוא באט לקורה וחוסר מזל אבל מעשר בעיטות שהיו לו הוא לא יפקיע כמה הוא יפקיע כבר מצבים כאלה. צריך חלוץ, אין חלוץ. אבל אין חלוץ, וכשאמרתם מקודם, שאלת את uh, לביא, אם היה זהבי ואצילי, מה היית חושב? אבל ככה זה שהאגו והכבוד נפגשים, משהו טוב לא יוצא. אז אתה הזכרת את סולומון שאמר, אין אגו בנבחרת, בולשיט, אה... אמא של האגו יש בנבחרת ברור ואם לא את האגו היינו עכשיו מקום שני 100% רומניה נבחרת מאוד חלשה אני מוציא רגע את בלרוס מאתמול כי מודה לא ראיתי את כל המשחק והבנתי שהמשחק לא היה מי יודע מה אבל אתה רואה הלכה למעשה גם בבית נגד אנדורה ניצחנו בקושי 2-1 זה משחקים שפעם היית מנצח יותר גדול יוצא 3-4-1 3-0 גם בקמפיין הגדול של אברהם גרנטי ב-2006 לא זוכר מה היה אבל בקמפיין עם ערן ניצחת גם 3-0 וגם 3-1 אבל פה לא קורה כלום כל המשחקים קשים כי אין מי שיפקיע שערים זה לא רק מי שאין מי שיפקיע שערים לא בועטים מבחוץ. את... תיבת מבחוץ יש לך שחקנים שירוצו לדיפלקשן אז לא בועטים ואז שכבר בועטים שזה היה טייב בריבו וזה הגיע לקרן ומשם זה היה כל הערבוביה והסמתוכה הזאתי שהביא את הגול אז עד שאתם כבר בועטים גלוך תיבת אתה יודע לבעוט יש לך שני רעים. מעט יש... כמה וכמה פעמים מא... גם הגול התחיל מהבעיטה של גלוך. מעטות מא... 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 אבו פאני יכול לבעוט. גם הוא וספורי סליחה אני לא מבין מה ספורי עושה בנבחרת אם אנחנו מדברים בן אדם לא תרם פריים לנבחרת הזאת. מסכים 100%. אווירה נוכנה, סדר אני אגיד לך שנייה אתה קוטע אותי כל רגע ואני רוצה לדבר. מי היה המצטיין שלך בשני המשחקים? מי היה המצטיין? במשחק הראשון לדעתי נטע לביא השחקן הכי טוב על המגרש נגד רומניה משחק השני לא ראיתי את כולו לא יכול להגיד לך מי היה הכי טוב אז אני אשאל אותך גם. משחק ראשון מי הכי טוב על המגרש היה נטע לביא. והמשחק שני רוי רביבו רוי רביבו משחק שקט משחק שקט, עדין רגוע ובוא להיות על הקו עם מנור סולומון זה אומר שאתה צריך לעשות הרבה הגנה יחסית. לביא משחק רגוע וטוב וזה זה אתה יכול נגד בלרוס נבחרת אחרת לא בגלל זה אני אומר שמבחינתי במשחק אני רוצה להגיד לך שכל ה.. אני לדעתי מנור סולומון ואוסקר גלוך היו הכי טובים בשני המשחקים האלה אמנם זה לא ב.. למעשה שניצחנו את המשחק ברומניה למרות שאוסקר כבש. בעיניי הם היו הכי טובים הם עשו הכי הרבה מהלכים הם תקפו הכי, הכי הרבה לשער וכל המחווה שהיה בסוף זה היה נטו שניהם הם סיכו פסים אחד עם השני והסיכו מאוד מאוד יפה. אבל זה לא זה עדיין לא נכנס אין, אבל אין, זה נראה לא, טוב לא היה אני יכול. מאוד נהניתי לראות את שניהם משחקים ביחד היה. מאוד יפה לראות אותם. אוסקר כל הזמן נמשך לצד ימין. נזכיר שליאל עבאדה נפצע לפני רומניה, ואם הוא היה משחק בקו ימין זה היה נראה גם אחרת. הוא אוהב את אליאל עבאדה, גויסה מציח. גויסה מציח. אתה מדבר על הצעירים, הוא חלק מהדור הצעיר הזה. אחלה שחקן, אני צוחק, אבל אני לא חושב שבגלל זה היית אמור... כאילו בסופו של דבר אני לא חושב שזה... זה זה כף המאזניים של המשחק הזה אם ליאלה באדה היה או לא היה לא אני לא אומר שזה כף המאזניים אני חושב שזה היה נותן גיוון כף המאזניים שלך היא חלוץ אני מדבר רגע על רומניה אני חוזר המשחק הזה היה פספוס גדול צ צהלו פה מתיקו נגד רומניה בחוץ עשו פה חגיגות לא בגלל התיקו לא בגלל התיקו לא, לא בגלל, לא בגלל, בגלל איך שהם נראו אבל, אבל נראו למה מצוין. נראית ככה נראו כי מצוין. הייתה נגדך נבחרת של נגרים רומניה נבחרת של נגרים וזה שלא ניצחת אותם בחוץ זה החרפה. בסדר, בינונית ועשתה תיקו 2-2 בשווי, בינונית. אתה צריך לנצח משחק כזה אתה חייב לעשות את האפגרייד הזה אתה לא יכול כל הזמן ולבוא להגיד ולבוא להגיד אה הם יבואו לארץ אז אנחנו נצח אותם בארץ ונעלה למה שנצח אותם בארץ מישהו ריגש אתמול לראות את הקפיצה של יוסי בניון למעלה שם קופץ וזה לא מוגזם מדי שמע בניון בניון אני מוגזם מדי אני אוהב את התגובות שלו זה באמת מרגיש לי תגובה אמיתית ובאמת בניון זה הבייבי שלו זה נבחרת שלו לטוב ולרע הוא לוקח את זה עד סוף, אבל אה, אני חושב שהעניין הזה עם זהבי, עוד פעם, עדיין אני אומר, זה לא יקרה, כן? אבל זה עוד לא מאוחר לעשות איזשהו צעד ולגשר על הפער הזה. כל אחד שיוריד קצת מהאגו שלו, יגיעו לעמק השווה, ואני אומר לך, אם אני... כפי שאמרתי, שהאגו והכבוד נפגשים, זה לא הולך למקום. אתה יודע מה עלה לנו הכי ביוקר? העניין הזה שמדברים ברקע, שאומרים, יש לנו את האופציה מליגת האומות. חבר הסיכוי כרגע אומר שאנחנו נקבל את נורבגיה זה הכיוון כרגע לליגת האומות. מה בליג... אתה חושב שאתה תעבור את נורבגיה? גם... אם לא... את רומניה נור... אתה לא מנצח אתה תעבור ו... את נורבגיה? נורבגיה לא מפחידה אנחנו רואים את הקמפיין שלה. אה ורומניה מפחידה? לא. שרג... אז אם רג... אתה... אותה רגע... אתה לא עובר. אבל ב... בליגת האומות יש לך משחק אחד. אז אני לא מדבר על המשחק. מה זה השני? משנה? אתה לא טוב כל כך. מה זה משנה אם, אם זה לא משחק עובר, אחד או שניים? אם אתה לא עובר את מי שתפגוש oh, בחצי גמר. אה, זאת אומרת הכוונה שאפשר לנצח, אפשר להפתיע, אפשר, אתה יודע. גם עכשיו יהיה לך משחק אחד עם שוויץ או עם רומניה, כן, אתה אבל... תנצח? לא, פה יש לך עוד, עוד כמה משחקים שיכול לקרות עוד קונסטלציות אחרות, בטח אחרי מה שקרה בין רומניה לקוסובו, ש... בית הדין פתאום של וופא יכול להחליט דברים שאתה לא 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 ישתנה כלום אם אם החזירו לדע... אותם למגרש לא לא ישתנה לדעתי כלום לדעתי ייתנו להם רק עונש קהל אני אבל... לא חושב רק קהל לא לא יעשו משהו עם נקודות אני לא זוכר מתי זה קרה שהורידו נקודות במוקדמות של אה, טורניר בינלאומי אולי לא, למכבי חיפה יורידו בית"ר ירושלים הנה הוא הכניס את חי חכה אם זה לאייטם האחרון בסופו של דבר אני מעניין. אומר זה אבי, צריך לנסות לראות איך מצליחים להחזיר אותו כי פשרה. זה בולט שאין לנו חלוץ ואם היה לנו חלוץ. האפקטיביות של גלוך ושל סולומון היו הרבה יותר גבוהות ואני חולק עליך לא ראיתי כזה יכול דולר מסולומון גם מול רומניה זה שהוא עובר שחקן פה ושם זה לא מרשים אותי אני רוצה תכלס אם בן אדם לא מגיע למצב אחד כל המשחק לא מסדר מצבים לאחרים בעיניי מה... הוא לא תרם כלום אני, אני, אני מבין מה אתה לא אומר זה לא דור פרץ שאני לא מצפה ממנו לדברים כאלה אני יודע כאלה. שאתה מצפה ממנור להרבה יותר כי אתה יותר. לא יכול למדוד אותו בהגנה גם אני מצפה ממנור לא גם במספרים, אני מצפה ממנור כן... ליותר אבל עדיין אי אפשר להגיד שהוא לא, אתה יודע, אתה מרגיש אותו. מה אתה הזמן מרגיש? הזמן... מה ראית ממנו? ראיתי מהלכים טובים. זה מה שהולכים אליו הכדורים זה לא אומר שהוא דומיננטי. אם אני אמסור לך כל המשחק גם אתה תהיה דומיננטי. אבל מה אתה עושה איתו הלאה? אני חושב מנור שחקן לא מ... מצוין בעיניי. העבירו בעיני... פסים ויופי יופי. לא היה מצבים יותר מדי גם נגד רומניה, לא היו גולים, ונכון שוב אנחנו חוזרים למדינת החלוץ, אבל צריכים לתת יותר. משחקים כאלה אנחנו צריכים לנצח. נגד רומאנה זה הסטפ הזה שישראל צריכה לעשות בשביל להגיד אנחנו עכשיו נעלה לטורניר גדול כל עוד לא נעשה את זה לא לי, נעלה. זה לי פשרה. אתה חושב שערן זהבי זה אם באמת היה רוצה להיות בנבחרת. הוא היה בנבחרת? לא זה הכל תלוי בניון בניון לא רוצה אותו. יש לי פשרה. ש... זה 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 זהבי היה בו, מוכן בו, לחזור. בו. אז, אז יש לי עוד שאלה. הציעו לו גם הוא חדר עם גלוך הוא אמר אין בעיה. יש לי עוד שאלה. עומר אצילי אחרי כל המקרה הזה הוא בא לנבחרת והשקות בוז ואז הוא חיד שהוא לא ילך לתת בנבחרת. אם אומר אצילי היה אוהב את הנבחרת באמת מעמקי נשמתו והוא היה מכנס מסיבת עיתונאים ומבקש סליחה ומחילה וטעיתי ושגיתי וזה ואני רוצה לתרום ולעזור לנבחרת הוא היה בנבחרת? כן. ברור שהוא היה בנבחרת כי זו הייתה החלטה שלו לא להגיע. חזן זימן אותו כבר למשחקים. זו הייתה החלטה שלו. חזן גם אמר בניגוד לזהבי. חזן גם אמר בצדקן ובניגוד לדברים אחרים. הוא לא מספיק אוהב את הנבחרת. הוא לא רוצה להתמודד עם הבוז ועם כל הדברים האלה. תקרא לזה איך שאתה רוצה, זה החלטה שלו. לא. זה אבי, זה לא החלטה שלו, זה החלטה, תקרא לזה משותפת, אוקיי? זה לא המקרה שמועצים. לא הציעו מקרה לו חדר עם גלוך? <laughs> זה מה שהבנתי שהוא הסכים להיות עם גלוך בחדר? ועדיין אבל בניון לא יוותר על העיקרון שלו. אבל לא, לא, לא כי הסכים להיות לא. עם גלוך בחדר כי הוא אמר אני, אם אני בחדר אז אני רוצה להיות עם גלוך. אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה תגיד לאפסנאי לך קסאמק, תמצא את עצמך במקום אחר, לך תישן עם הכדורים באוטובוס, אני בחדר לבד. ותחזור בבוקר כשנתעורר ביחד. גם לא צריך, כי הם יורדים לאכול לבד, אתה מבין? או שפשוט תגיע ערב המשחק בטיסה ותבוא ישר למשחק. או אם זה משחק בית, עכשיו נגד ג'וויץ, תבוא ביום המשחק, לא צריך לישון. תאמין לי. תחזור הביתה. תאמין לי, גם ככה חצי מהשחקנים הנבחרת זה שחקנים של מכבי תל אביב או היו במכבי תל א� עזוב, החדר ברור לנו שהוא טרור, בניון לא רוצה אותו, בניון לא חייב לעשות את זה. למה? כי התיאום של... רוב הנבחרת רוב הנבחרת, משחקים שלו קמים מתל אביב. אבל לא, זה לא נכון, אבל... רוב הנבחרת, מה לעשות? יוסי, יוסי בסופו של דבר, הוא, איך אמרת, כף המאזניים... או כאלה שהיו לפני כמה ימים. כף המאזניים, או כמה חמישים, או כמה שנים. זה יוסי בניון שהוא אומר לעצמו. אני חי עם, ה... עם הכישלון או עם ההצלחה אם ישראל תצליח לעלות כל הקרדיט זה לבניון כי הוא יגיד את החלטות הנכונות זה עבד. הוא רוצה שזה יהיה חתום אם עליו. אם לא נעלה כל הכישלון יהיה חתום על בניון בגלל שתמיד יגידו לו אתה לא ויתרת על האגו ולא הבאת את השחקן הכי טוב בארץ. אבל מה עם חזן? זה מה, לא מה עלינו? עם חזן? מה עם חזן? מה עם מה שהוא רוצה? חזן, כשהוא עומד על הקווים, אתה לא רואה את החוטים מאחורה שככה מושכים אותו מלמעלה. ומדי פעם... בניון מהמרפסת שם. אני לא אוהב שאתה מדבר ככה. רגע, אתה חושב שזה לא נכון? אני לא אוהב שאתה מדבר ככה. רגע, מה אתה חושב? רגע, אז אתה יכול לעדן את זה. אתה חושב אחרת שחזן מחליט את הכל? רגע, אלי לוי ואשדוד. אני חושב שבניון הוא המכריע הכי גדול בנבחרת, אין לי ספק, אבל חזן יש לו גם משקל. איזה משקל אם הוא עכשיו ירצה להזמין 50, את זהבי אם הוא ירצה להזמין את זהבי אלון חזן יקום בבוקר לא אכפת לי מה אני רוצה את זהבי מה אתה חושב שיקרה מה בן יעשה יעיף אותו בנבחרת אתה מפוטר לא, לא יגיד לו חבר זה מה יש לא איך, איך קרה עם לא. בלבול לא. איך קרה עם בלבול בזמנו עם השוער לא אפשר. הסכים אפשר. איתו ביי הלך הביתה אותו דבר הוא לא יקרה הביתה כי אלון חזן זה משרד חייו זה לא בן אדם שעשה שנים של אימון ופתאום התקדם הוא הוא קיבל את השגון. זה מינוי הוא. סליחה okay. על הביטוי אבל הוא מנשק את הרגליים לבניון זה שהוא נתן לו את ההזדמנות הזאת נראה לך שהוא יוותר על זה? כן אני מסכים. אז בסדר אז ככה הוא פשוט בניון מחליט וחזן הוא בפרונט. בסדר זה מה שקורה בסופו של דבר. מה כמה... הסיכויים שלנו מה אתם בואה, חושבים? בוא בוא רציתי לשאול אותך למה אתה חושב שאין לנו סיכוי הסיכויים שלנו לא כל כך טובים אני אגיד לך למה כרגע רומניה ביתרון נקודה עלינו בבית כן. שני המשחקים הקרובים לרומניה הכי קלים שיש יש לה את אנדורה בחוץ ואת בלארוס בבית. שש נקודות בנקר או כמו שגוטמן אומר בלרוסיה. בלרוסיה. גם אלי אוחנה זה ענק שש נקודות זה, זה סבא שלי אומר בלארוסיה 100% כמו, אחוז. כמו פולניה. אתה לעומת זאת יש לך בבית את שווייץ שוויצריה. שזה משחק שוויצריה קטנה <laughs> משחק מאוד קשה כנראה שאתה לא תנצח אולי תצליח תיקו כן. ויש לך את קוסובו בחוץ קוסובריה אוקיי אז זה שני משחקים מאוד קשים אני לא מאמין שאתה תנצח את שני המשחקים אתה תביא, שתי ול... ולרומניה... אתה תביא, אתה תביא <laughs> אולי שתי נקודות במשחקים האלה. הם יביאו שש הם יביאו שש ורומניה המשחק האחרון שלהם הוא נגד שווייץ. ששווייץ כבר תבטיח את העלייה, תבוא חצי קלאץ', מה שנקרא, והסיכויים הרבה יותר טובים לרומניה. הכל תלוי בהם by far, זה לא, ההפרש של הנקודה הוא קצת מטעה, כי זה לא באמת נקודה, זה יותר עם סדר המשחקים ומי מארחת ומי לא, שערים זה יותר מנקודה. גם, גם בין המשחקים בין הנבחרות, רומניה יש לה את היתרון יותר גדול על הנבחרת. בינתיים. לא למה בקיצור אתה צריך ארבע נקודות. זה תיקו יש בינינו לא אני אומר מול הנבחרות האחרות אה בבית הפרש הערים יענו ארבע נקודות אתה צריך לדעתי משוויץ וקוסוב אם אתה לא עושה ארבע כנראה שלא תעלה ואז אתה תלוי בעצמך צריך לנצח את רומניה ואז יגידו לך ליגת האומות בוא נצח את האלנד וחבריו. מעניין אם גלאזר לא יעצור את האלנד מול סיטי אולי הוא יעצור אותו מול נורבגיה. אהבתם את נראה לי שלא ולא אהבתם את סתיו לבקין במדינת הבלום לא גם אני לא. אני חושב שיש לו עוד הרבה הרבה להשתפשר. למה ככה? אני אמרתי לך את דעתי. הוא צעיר, בלם. זה שהוא עבר לשכתר דוניאס זה לא העלה את המניות שלו אצלי. אין בעיה. אני לא חושב שהוא בלם טוב. באמת? אני לא חושב שהוא בלם טוב, ואני לא, אני חושב שהוא סוג של בירת מחדל. יותר מדי אני אוהב את זה. לא יודע, לא מספיק טוב. אני אוהב את זה. אבל אתה צעיר. אתה זה זה משחקים קריטיים זה לא עכשיו אנחנו נבחרת גרמניה אתה בסדר, יכול לצאת קדימה. בסדר קריטי ואתה רואה אותו נותן את דורט רוג'ימן לשחק, נותן לרועי רביבו לשחק אז גם למקין מה הבעיה? לא בסדר תן לו. בסדר, לא בסדר, זה לא שאין בעיה, קידום של הצעירים זה, זה מבורך אני אוהב את זה אבל אם אתה אומר לי רביבו אני אומר וואלה יופי של מגן נראה. שמת את למקין בלם לא כזה לא כזה התרשמתי אבל זה מה יש אין, אין אלטרנטיבות שון גולדברג לא שיחק שגם הוא לא בלם גדול. זה מה יש אין לנו בלמים אגב מול רומניה ויטור למשל היה נהדר נגד רומניה גם הגול של השוויון זה בא בגלל החילוץ כדור שלו בחצי אם אני המאמן ויטור היה מצויין ויטור לא אצלי לא בנבחרת לא בחיר. בנבחרת לא למה יש לך יותר טוב. אתם אוהבים את זה שוויטור קפטן נבחרת ישראל לא זה משהו אחר גם אני לא אוהב את זה אני הייתי מעדיף שבאמת סולומון יקבל פה את כל הישראלים שיש לנו אתה יודע אנשים הישראלים שלנו ויטור בא לחזק אותנו עם כל הכבוד הוא לא שחקן ישראלי אין שום סיבה לתת לו סרט קפטן שישיר את התקווה קודם זה בניון החליט. חזן אמר לו נתת לי אז בניון צעק להם מלמעלה אבל בסדר לא כזה אכפת לי מהסרט קפטן בחינת יכולת למה לא היית שם את ויטור למה הוא לא משחק אצלך. אני הייתי מעדיף בלמים אחרים. למה? למה? כי הוא מי? לא טוב או כי הוא לא הבין? ישראלי? קודם כל אני חושב שהוא הרבה פחות טוב ממה שהוא היה. עזוב מה היה, מול הקיים, יש משהו יותר טוב? תן לי בלם אחד יותר טוב מביטור. אני הייתי משחק עם uh, גולדברג ועם uh, למקין. אבל ביטור. ביטור. גולדברג <אח> פצוע. מי היית שם עם למקין? או, אתה מגרד בראש, הנה לא רואים הבין. את זה, אבל אתה מגרד בראש. אבו אבי לא יכול לשחק בלם שמאל. היחידי שיכול לשחק בלם שמאל בארץ שהוא לא ישראלי והוא משחק פה זה ויטור. אולי מגיע לו במאה אחוז. אולי שרן י אה שלא נני, בוא נחזיר את דקל קינן. אבל אם הייתי אפשר לשחק, אם יש לי את האופציה עם כולם, שם, בקזינו. אם יש לי את האופציה עם כולם, אני משחק עם גולדברג ועם למקין ולא עם ויטור, לא ידעתי. אולי זה יקרה? כל עוד זה לא רז שלמה, הכל בסדר. יש משהו בדבריו, לא סתם, אני לא אגזים. אבל עמדת הבלמים שלנו לא טוב, ותראה איך התפארנו בזה, משחק ראשון מזה כמה? 20? משהו כזה? שלא ספגנו שער. שלא ספגנו שער. עמדת הבלמים שלנו. ואנחנו בבית עם אנדורה ובלרוס. עמדת הבלמים באמת לא מי יודע כמה אצל נבחרת ישראל. וגם המגינים, גם המגינים. אל תשכח שאת בלרוס ניצחת פעמיים בדקה ה-90 פלוס. נכון. נכון. פעמיים. וגם הגול הזה היה מהקרן, נכון? של גלוך. של גלוך מהקרן? וייצמן ופנדל וגלוך מהק דסה לדעתי גם ירד ביכולת שלו, זה לא דסה שיקרה, מסכים, דסה מה שקיבל את סיירת הקפטן זה ביברס בנבחרת ישראל. אותו דבר. אז אני אומר, היכולת אז לכן נתנו לוויתור. זה לא מספיק טוב, ההגנה לא מספיק טובה. שגיב יחזקאל יכל בקלות להיות המגן של ישראל, הוא בעונה טובה יחסית בבאר שבע. אבל הוא לא באמת מגן, למרות שהוא משחק בבאר שבע הוא לא באמת מגן, כי יש לך כל כך הרבה התקפיים, וגם הוא התקפי. לביא, אהבת את הצעקה של נדבי יעקבי בשער? ב... לא אני אהבתי את הצעקה באין שער מול רומניה לא <laughs> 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 אבל דווקא אתמול <laughs> זה היה מרשים מאוד אני מאוד אהבתי <אני, איזה אני, שומע, <laughs> דציבל הגיע. אני... <laughs> <laughs> אני רואה משחקים על מיוט, אני לא יכול לשמוע את נדב יעקבי. סליחה נדב, לא יכול לשמוע אותך. אני מחבב. הוא סולח לך. אני מחבב פלוס. הוא לא שומע את עצמו, אל תדאג. אה, צריך אני... לעשות כמו שהיה כזה, חשבתי לעשות שאתה יכול להשתיק את אחד מהשניים. הפרדת ערוצים. אלי, כן, אלי, אלי, גוט... מה, אלי גוטמן. כן, את הפרשן, את השדר. אז מה, היית מעדיף את אלי גוטמן או את נדב יעקבי? במקרה יקבית. הזה הייתי עושה מיוט כמו לוי. <laughs> <laughs> <שתיקת אם רצית לדעת איך נראה או נשמע, או נשמע מחולל קלישאות, אנחנו עכשיו בראש השנה ותכף כיפור, ביקשתי סליחה מנדב יעקבי כבר. ביקשו סליחה גם מגוטמן מכולם מכולם מה מלמקין מגוטמן מירה שלמה כן מכולם גם מי שיראה את הסרטון שלנו מדודו עוואט גם. ולוי יתר מכולם מערן זהבי. וגם מדודו עוואט אחרי הסרטון שעשינו היום מה לפני הפרק שלחתי לו הודעה שלא יסתכל בסרטונים השבוע שלא יראה בטיקטוק את הסרטון למויחים הוא כבר לא יבוא להתראיין אצלנו דודו אנחנו יכולים להתקדם דודו אנחנו אוהבים אותך דודו אנחנו יכולים להתקדם. זה לביא אמר היידה טירסקוט בהישרדות. אתה יודע שאימא שלי גדלה בית ליד ההורים של דודו אוואט, היא הכירה אותו כילד קטן, אימא שלי במקור מנצרת עילית היום זה נוף הגליל אבל מנצרת עילית. נצרת עילית זה יפה. והיא אומרת שכבר אז הוא היה שוער טוב. הוא תמיד היה שוער טוב. סתם לא באמת. שמקבל בין הרגליים בין הידיים ו... אמא שלי לא מבדילה בין כדורגל לכדורסל לא באמת ידע. הוא בכלל שיחק פינפונג. חשבתי שהיא לא מבדילה בינו לבין דוידוביץ'. קודם כל הוא היה שוער טוב. קנדה, גמר גרמניה אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה פשוט כדורסל נהדר, היה גמר פשוט מעולה. אין מה לעשות, שבסרביה חסרים שחקנים מסוימים, אז זה, זה, זה בולט. בוגדנוביץ' עם טורניר מדהים, באמת, מספר אחד בסרביה, אבל בגרמניה באמת הרבה שחקנים טובים, ומעל כולם כמובן שרודר. נכון, אמרתי נכון? שרודר, בטח. נהדר, פשוט שחקן מעולה. הוביל אותם לגמרי, גרמניה היא באמת, למרות הרבה ששרודר... הרבה שחקנים NBA. המון הר, שחקנים, יש לך את האחים וגנר. גם את מוריץ וגם את פרנץ וגנר ויש לך גם את ארבעה וגם את דניאל טייס ארבעה גם הוא בNBA תוסיף עליו את אופסט מביירן שראינו אותו הוא קלעי שלושה מדהים בחצי גמר זה היה נראה לי בחצי גמר נראה לי הוא תפר שם את ארצות הברית כן את ארצות הברית תפר אותם. שמע היה כיף, מה תגיד על ארה״ב אבל? רגע אני אגיע איתך תכף לארה״ב. דבר איתי על ההצלחת הגדולה. אבל אני נהניתי, באמת נהניתי לראות גמר יורו-ליק כזה, של שתי נבחרות אירופאיות, למרות שבאמת הרבה שחקני NBA אבל עדיין זה כדורסל אירופי. ראינו שלמשל היית את המקום שלישי רביעי היה קנדה ארה״ב. כן. היית כמה נגמר? 120 ומשהו? אין הגנה. 17. אין זה הגנה. זה משחק של NBA קלאסי. אבל דווקא במשחק בין סרביה לבין גרמניה, מחצית ראשונה היה סקור מטורף. נכון, היה סקור גבוה. במחצית שנייה נגמר כמעט איזה 100 נקודות במחצית, ומחצית שנייה היה פשוט משחק, של הח... משחק גדול של הגנה. באמת, אתה כבר ראית אותם מהתקים חזק חזק, והיה משחק, אתה יודע, גרמניה נתנו שם נבחרת... ברור, את כל אתה... אחד, דווקא שם הגנה חבל על הזמן. בסופו של דבר... טיפה איכות יותר של גרמניה ניצחה את המשחק. פעולות אישיות כאלה של שרודר בי בסוף, איזה עיבוד כדור והחטאה של דיו. גודורית שמה שסיימה את הסיפור לסרביה, אבל עדיין. אתה היית בעד סרבי אני, אני, אני מבין. אני אוהב את הסרבים. גם אני. אתה יודע, הם, הם, הם המקום שתיים שלי אחרי איטליה, אבל באמת הנפלא. שלגרמניה הגיעה שהייתה באמת טובה, כמו שאמרת, שרודר וכל החבר'ה, סרביה, בוגדנוביץ'. וגם גודוריץ' למרות מה שהוא עשה אבל גם היה לו יופי של טורניר והכי מפתיע אלכסה אברמוביץ' מפרטיזן שהוא היה סוג של אפשר להגיד מחליף או חצי חצי בדקות עם ים הדר בפרטיזן השנה. היה לו יופי טורניר, של טורניר מדהים באמת כן. הוא היה נהדר גם בהגנה. בחצי גמר שמה נגד קנדה הוא פירק את אה, גיליץ' אלכסנדר שהוא הכוכב של קנדה שלא היה בכלל במשחק שבלעדיו קנדה לה, אין לה כמעט מה למכור נכון וזה וזה מה שבסוף ניצח אז 10 את המשחק. כל הכבוד זה פעם ראשונה נגיד שגרמניה זוכה באליפות עולם מעולם היא לא זכתה בתואר הזה ומה שיפה שגם היה גמר אירופי זה גם לא דבר שכן אמרתי זה, זה, זה גמר יורו ליג לגמרי זה לא דבר זה שקורה זה היה, זה היה כזה אה, ואמרת ארצות הברית. באמת אכזבה כי ארצות הברית הפסידה פה שלוש פעמים בטורניר הזה פעם אחת בבתים הפסידו לליטא אחר כך הם הפסידו לליטא או ללטביה הפסידו לליטא לליטא לליטא. כמובן בחצי גמר לגרמניה ואני משחק על המקום השלישי נגד קנדה. קנדה הייתה באמת חשבתי שמהחצאי גמר חשבתי שהיא תלך עד הסוף. אבל אני משחק נגד סרביה הם היו קבועים כל המשחק. כאילו כל המשחק סרביה הובילו והם כאילו. הם, הם עוד לא היו שם היה כל הזמן פער של 10-12, בסוף 20. הם חזרו, אבל 10-12, 10-12 כל נכון. הזמן. אבל קנדה זה יפה מאוד מקום שלישי מדליית ארד ארה״ב אפילו לא מת על הפודיום פעם שנייה ברציפות שהם לא מגיעים לפודיום ואמרנו נבחרת אפורה שחקנים לא כל כך מעניינים אולי הם מוכשר, אתלטים אבל לא באמת אבל שחקנים שהם חזקים והבעיה הכי גדולה אגב של שתי הנבחרות האלה גם קנדה וגם ארה״ב בגובה הגבוהים אין שחקני פנים. כולם זורקים מבחוץ ומנסים באחד על אחד, אבל אין לך איזה סנטר חזק. קח את סרביה למשל עם מילוטינוב, שאומנם בגמר לא היה טוב, אבל סחב לא. אותם עד הגמר, היה שחקן מצוין. פנים חזק. גרמניה, נכון, אין להם איזה סנטר מפוצץ, אבל כל הווגנרים וכל השחקני יורוליג האלה שהם דרך שתיים, אתה יודע, כל מיני שחקנים של אלבה. שחקנים וכהנה, אבל שבאים לעבוד בדיוק הם באו נלחמו נתנו גוף נתנו עבירות נתנו הגנה משהו שבארצות הברית לא עשו ובגלל לא? זה הם סיימו ואגב אתה זוכר שדיברתי אז על נועה ליילס חברנו אז... מה שהוא אמר אז, אז על הנבחרת אז מה שאתה הברית. רוצה להגיד לי שענת את הקומפו מגבה אותו יפה יאניס גיבה אותו אמר קצת יהירות להגיד על... ב-NBA אלופי העולם אלופי העולם זה שמנצחים את שאר העולם נכון אהבתי את זה שיאניס. יאניס גיבה אותו קצת שגם הוא ה... לא הגיע. מכל היפה נפש האלה שרשמו שארצות הברית זה העולם כי אמת. זה לא באמת העולם. אה, בקטנה בכלל היה יופי של טורניר היו הפתעות המפתיעה של הטורניר חוץ מגרמניה זו לטביה משום מקום הגיעו למקום חמישי והם היו ברבע גמר פסח הבדל של סל אחד בהפסד לגרמניה נכון הם היו קרובים ממש נכון. להגיע בלי כלום בלי באמת. שחקנים עכשיו שאתה אומר בוא נא. כלום ושום דבר לא היה שם. היה להם את השחקן שחטיפו משחק, ז'גרס, אחד שהיה נהדר, עשה יופי של טורניר, הוא הולך לאיזה קבוצת יורוליג במאה אחוז, כנראה לפנר בחצ'ק. יש שם הרבה שחקנים שלטביה הייתה מפתיעה. המאכזבת הגדולה, נחזור שוב חוץ מארצות הברית, זו צרפת, שעפה כבר בשלב הבתים. ספרד גם קצת אכזבה אותי שהיא ממנה להתקדם עוד שלב אחד. סך הכל אליפות עולם זה כיף. נהנינו? נהנתי מאוד וגם נהנתי לראות שאירופאית זכתה. Mm, יפה מאוד. Uh, לביא אתה רוצה להתעורר? כן. תן כן. לו בטניס. אז תן ככה. לי, תן לי משהו מעניין. יש האומורים הגדול מכולם uh, נובק ג'וקוביץ'? אסיאן מכולם. אסיאן מכולם? כן. בסדר אז הוא ימשיך לקטוף uh, uh, אה... אה... הגדול מכולם לאהבתו של אבירן זה יהיה uh, פדרר. אוקיי איך וה... אני אומר לך ב... <coughs> בסיום של התוכנית אמת לאמיתה ו... והגדול מכולם בעיניך בעיניי זה נדל אבל אתה יודע אני לא אובייקטיבי אני אומר את ה.. לא, את בסדר את... גמור אני.. תגיד אתה רדום מה זה רדום, אתם, מה זה רדום? אתם, נשמע כאילו עוד אתה יודע מה אייטם של הכדורסד. חשבתי שרודר מודר לא יודע לא יוצאתם פה מונחים פיקנרול אני לא יודע מה אתם מדברים. לא פיקנרול זה ארז אדלשטיין נכון. נכון. פיקנד פאפ. הרגתם אותי. ו... ו... <laughs> זה נכון. ג'וקו... אז הנה, יש פה... אתה חסיד של יותר של ג'וקוביץ' מודן. תשמע, הוא... אני פדרר, פנומן. פה מייצג את נדל. מה נגיד על ג'וקוביץ' שבאמת פנומן. זה היה כאילו של פדרר אבל, יודע להרים את עצמו, במשחק ענק נגד אל קראס בחצי גמר, באמת, שיחק בצורה נפלאה, שם נגמר לו הכוח, שם נגמר, מגיע בגמר נגד ג'וקוביץ' ואתה רוצה לראות משהו, אבל זה לא נגמר לו הכוח להביא, פשוט אין לו כוח לנצח את ג'וקוביץ', תשמע זה פשוט מדהים, זה היה קלה קלות, ראית את אל קראס בווימבלדון עושה זה היה קשה, עם הלשון בחוץ הוא ניצח אותו, ובאמת אל שחקן נהדר, היחידים שיכולו לנצ זה באמת פדר ונדל, אף אחד לא מסוגל, אי אפשר לנצח את הדבר הזה, זה באמת מכונה. מכונה, מכונה. סבר בגרנצלאם, אול, חביבי. אולי הוא לא משחק הכי יפה, אולי הוא לא משחק הכי חכם, אולי הוא אמוציונלי. בסוף הכי חכם או... דווקא אני חושב שכן אבל לא בסוף הכי יפה בסדר זה כל אחד אתה נכון, יודע מה שהוא רואה הניסיון שלו במעמדים האלה בכל מעמד וגם הכבוד קילר, שהוא יודע לתת קילר, לק... קילר הוא לא נשבר משום דבר נכון לעומת הכל הרבה שנים הוא היה נשבר מהר יחסית אבל אז גם היו שניים אחרים יותר טובים ממנו לצערו אבל אה... לא היה לך דבר כזה להביא שחקן לא בגיל הפלט. הזה. קונסיסטנטי נדל למשל גם בגיל יותר מבוגר נדל הוא הגיע לרולן גרוס זכה וזהו נדל אבל היה פצוע שוקוביץ' ברצף ממשיך וגם שחשבנו שאלקרס הגיע וניצח אותו בווינבלדון זה היה כן. חזר כמו גדול נכון. גם בגמר בסינסינטי שניצח את אלקרס במשחק ענק נכון. מה שהיה שם וגם עכשיו בקלות 3-0 בגמר 3-0 בחצי גמר 3-0 ברבע גמר 3-0 בשמינית גמר הכל בקלות. נכון זה כאילו אין יריבים בדיוק נראה כאילו כולם התעייפו עכשיו שש שלוש שש שלוש שש הכל קל אתה יודע גם כאילו דיברנו על זה שיש דור חדש כל מיני ציציפס מדוודב רובלב זוורב לא רואה אף אחד מהם כאילו זה כמו זה כבר מזכיר לי את הטניס נשים אתה תראה את זה רק אחרי שג'וקוביץ יפרוש ואז זה יתחלק כזה בין כולם נכון זה דומה קצת לנשים ביחס לנשים פה יש את ג'וקוביץ יש כוכב עליון אחד ואל בסדר אבל קארס הוא ברמה שם הוא לא כמו שאר החבר'ה. אני מזכיר. שמתחתיו, אגב, אני יכול, קראתי... אז מה קרה לו נגד מדוודב? למי? לאלקרס? כן. תשמע, קורה, זה לא ג'וקוביץ', זה עדיין עוד לא המכונה הזאת שלא מפסידה. הוא יכול להפסיד. מה, אבל מדוודל נתן לו שם בראש? סחנר, אל תשכח, הבן אדם בן 19, ג'וקוביץ' בגיל 19 לא היה ברמה של אלקרס. ג'וקוביץ' בגיל 19 שיחק פה בתל אביב. נכון, שיחק פה בדייוויס. זה לא אותה רמה. אבל אני רוצה להגיד לך והוא אמר שבעיניו מבחינת יכולת בשיא, הוא אמר שבעיניו פדרר היה הכי טוב אם אתה לוקח את השיא, ויותר מזה הוא אמר, מה שאני מאוד מסכים איתו, הוא אמר, קח 5-10 שנים אחורה, קח את העשירייה שהייתה בזמנו מול העשירייה הזאת, כולם היו מנצחים את מי שנמצאים עכשיו זאת אומרת הוא עשה השוואה הוא אמר קח את מארי הוא מנצח את מדוודב בקלות קח את אה, אה, דל פוטרו הוא מנצח את קספרוד בקלות ברור זאת אומרת ההשוואה הזאת הרמה של השחקנים היא פרט, יותר נמוכה כאילו פרט לג'וקוביץ' ולקארץ' כן. הוא הם חריגים כל שאר העשירייה היו מנצחים ראש בראש ואני מסכים עם זה לגמרי היו שחקנים יותר איכותיים בזמנו היום הטניס הוא מאוד כוח. מאוד כוחני אין אין אתה יודע וירטואוזיות אין גיוון. בוא נעשה כבוד לאלופה לקוקו גוף סוף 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 הימרנו עליה הימרנו עליה נכון הימרנו הפעם עליה. אני אמרתי על סבלנקה לצד שם אבל בסדר. היית קרוב. צריכה אותה בגמר לא? שברה את המחבט שם בחדר הלבשה. כבר נגמר הטקס נגמר הכל סתם פתאום ירדה הניחה את הצלחת של המקום השני בתיק הוציאה מחבט ושברה אותו. זה פתאום היא כה מדהים. פתאום היא היכתה בו. כן, בדיוק. שבא, סבלנקה, אגב, הזכרת, באמת שנה נהדרת בשבילה, היא עשתה חצי גמר גרנדסטן בכל ארבעת הטורנועים, גם זכתה באוסטרליה. באמת? יופי של תחרות, אבל קוקו גוף התעלתה, המשיכה את המומנטום שלה מסינסינטי, ועוד שני טורנירים לפני כן שהיא לקחה, והיא סוף סוף... איזה הבדל, אבל מביאה בין מתמודדת למתמודדת, ה... מטורניר לטורניר. היא, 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 היא מגיעה במריטאי. הטורניר הזה טיים. חבל על הזמן, פתאום הבא, היא תעוף גמר כזה אבל זה זה כאילו התפתח לה תראה קוקו גוף סיפרה היא גם בריאיון שלה בסוף המשחק היא באה בהקצה את המבקרים שלה שהיא אמרה ביקרתם אותי וכולם אמרו שאני כבר אגיע לאיזה קיר ואני אעצר ואני לא אגיע להישגים אז תמשיכו כי אתם מתדלקים אותי יפה מאוד. היא אמרה משהו כזה ובאמת אחרי הכישלון בווימבלדון שהיה לה, שהיא עפה בסיבוב הראשון כבר היא הפסידה שם על uh, קנינים אם אני לא טועה אמריקאית ומאז. היא פשוט עפה, היא זכתה בכל טורניר שהיה מאז, וב-US Open היא גם ניצחה והראתה אופי, מה, ש... מה שלא כל כך היה לה, היא חזרה מפיגור מערכה מול סבלנקה, שהיא עכשיו ראשונה בעולם, ונתנה לה בראש. נתנה לה בראש, נתנה לה בראש וטניס, הטניס שבאמת מזכיר לנו קצת מסרינה. Mm. הכוח הזה בחבטות, העוצמות האלה. אמריקאית לאמריקאית. אין את זה כמעט לטניסאיות בסבב. קוקו גוף היא טניסאית נהדרת. היא וגם היא וגם בחורה איך אומרים מתוקה כזו באמת חמודה דיברה יפה רואים שהיא התבגרה ובוא לא נשכח היא סך הכל רק בתשע עשרה mm -hmm. אנחנו הרבה שנים שומעים עליה מאז אה, ווימבלדון לפני ארבע שנים משהו נכון, כזה, נכון, נכון, כזה כבר 19, כבר שנתיים שלוש ארבע <laughs> והנה היא עכשיו פורעת השטרות ואני מקווה בשביל הטניס אנשים שאולי היא תצליח להיות זאת שתוביל את שאר השחקניות בניגוד לאחרות שזכו בארצות הברית בעבר. אם אתה זוכר זו הייתה אנדריאסקו ורדוקנו שזכו ולא הגיעו לכלום ושום דבר קוקו גוף תישאר פה ליותר זה בטוח. חל משמעית. אתה רוצה לתת לי איזה הפתעה מישהי שעשה לך את הטורניר? תראה האמת שבניגוד לטורנירים אחרים פה. הגיעה מדורגת שנייה. נגד הראשונה. לא, וקוקו גופי הייתה מדורגת 6, 7, לא, משהו נכון, כזה. נגד, נגד המדורגת מספר אחת סבלנקה. כן, החצאי גמר, לא היו פה הפתעות גדולות האמת בטורניר הזה. לא עולה לי איזשהו משהו בראש. דווקא אצל הגברים היה הטורניר קצת חבר'ה ב... שהפתיעו. כן, אבל בשני הצדדים, גם בנשים וגם בגברים, לא היה הפתעות כאלה גדולות. כן, לא היה לך כזה רדוקן או מישהי שבא משום מקום. כן, כן, זה מה ש... וזה אחר. אני חושב שההפתעה הכי גדולה מבחינתי זה שמדוודב הגיע לגמר. זה ההפתעה מבחינתי. שמע, זה שהוא מצליח את אל קארס בחצי, זה באמת יצא אותו מרשיב US אופן. זאת אומרת, יש לו היסטוריה בארצות הברית. לא, נכון, אבל הוא כבר איזה שנתיים כאילו מאוד חלשות שלו, שהוא כאילו קצת, אתה יודע... מדשדש. בדיוק, ופתאום הוא הגיע לגמר, זה... זהו. היחידי שהיה בעיניי שעולה לי שבאמת הפתיע זה היה בן שלטון האמריקאי שהוא עשה חצי גמר גם טניס קצת מזכיר לי את הבומברים האלה האמריקאי. קצת אנדי רודי כזה של הסרבים והפיצוצים האלה. מתקות בים. זה נכון, יש לו סרבים מטורפים. אתה מגיע לשחקן כמו ג'וקוביט פתאום אתה רואה את ההבדל הוא עשה חצי גמר מדהים. אז הוא מגיע מול ג'וקוביץ' ואתה רואה איזה פער יש בין שני השחקנים, משהו מטורף. אפשר להפתיע הרבה שחקנים, אבל כשאתה מגיע לג'וקוביץ' זה רמה אחרת. גם כשיש לך את הבומבות האלה בסרב, כשיש לך שחקן שמחזיר כמו ג'וקוביץ', אז זה לא אפקטיבי. נכון. כי כשאתה עובר את השתי חבטות הראשונות, אין לך מה למכור נגדו. מתקדמים! טוב, כדורגל ישראלי, אנחנו לקראת המחזור השלישי. נכון. כן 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 זה ביום ראשון שני משחקה השני של מכבי חיפה במשחקה השני של הפועל פתח תקווה אז כאילו אתה יכול להגיד מחזור שני אבל פחות משחק. אני אלך איתך. הוא היה צריך את זה בבדידים. אני אלך איתך אני אפרגן לך גם על הבדידים ובכל זאת מכבי חיפה במחזור הקרוב דגל ביטי לשחק נביא מכבי פתח תקווה במושבה במושבה. כל המחזור הזה גם לא מתקיים בשבת נזכיר ראש השנה. ראש כן, התקיים בצאת ראש השנה. זה קצת אוכס למכבי חיפה את הלו"ז, גם למכבי תל אביב. עוד פעם אתה מתחיל, מה אתה שחקן בקבוצה, תספר לי, ידבר איתי עליהם, <laughs> <laughs> לא מעניין <בטוח> אותי. אני בתור רועד, לא יכול. <laughs> לוז לא שמוז. לא, שני משחקים בשבוע. שיהיה כמה שיותר <laughs> משחקים, אתה יותר תהנה לראות את הקבוצה לא, שלך. לא לא, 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 אני צריך, אני צריך <פק> פגרה. <פק> יש סגל בריא, חזק, טוב, שכולם ישחקו. אני, אני צריך <laughs> אני <laughs> מנוחה קצת בין משחקים. למה, מראשון לחמישי. נו, חמישי נגד רן, לא? לי קשה אני צריך עוד מרווח אני צריך פעם בשבוע כמה מרווח ישראלים משחקים פעם בשבוע לא רגילה פעמיים כי גם בעיה להגיד לאישה עוד פעם אני הולך לעוד משחק או אני צריך לראות עוד משחק ואז לגנוב לה מהזמן. מזל שניהם בחוץ ואני בחול אז אני בכלל לא איתנו. וואו. לא נורא. תתעדכן בזה. בלינק הפיראטי. מה יש לך לספר על מכבי חיפה דיברת על בית הדין נקודה מה אני חושב שכאילו אני לא הבנתי את ההחלטה של בית הדין למה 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 לא הבנת למה נקודה היה עונש על שתיים אוקיי אחד על תנאי אחד בפועל מה הבעיה רגע אמרתי את זה שהורידו שתיים או כלום כאילו זה הכוונה מה זה אחד הזה זה לעשות צחוק מעבודה למה כאילו אם לא ניר רשף שלחצו דחסו כבר החליטו אמרו לא צריך. כאילו זה לא בנסיבות מחמירות, ועכשיו זה אולי נסיבות מחמירות, אז לקחו נקודות, די נו, או שתעשו את הכל עולין או שאל תעשו בכלל. זה לעשות צחוק מעבודה. על מה מכבי חיפה מקבלת את ההפחתת נקודה? על האבוקות. על האבוקות מול ביתר, אלוף אלופים. לא זה אלוף אלופים. אלוף אלופים. רבע גמר גביע טוטו, בשבילך. או עכשיו זה יותר ברור לי. יפה מאוד. כן, או רואים פלופים, הגמר. נזרקו במהלך הפסקת המים, בלה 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 בלה, הרבה בלה בלות, לא היו צריכים להעניש. בקיצור, זה פתח לכל הקבוצות האחרות. אבל בשנה שעברה, אבל בשנה שעברה היה מכבי תל אביב נגד הפועל תל אביב, והפועל תל זרקו אבוקות. למגרש ו תוך כדי המשחק ו וכדורים תוך כדי ו וכל התקופה של מכבי איזה ולא קיבלו שום דבר נכון אבל בוא עוד כמה שבועות יש דרבי תל אביבי להזכיר לך יש עונש על ארבע חמש נכון והאולטרס ישבו חב... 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 חבוקים יד ביד וואו זה יכול להיות ממש בלגן אז בוא, בוא נגיד שכנראה אם אולי כדאי לעשות לא יחליט... את העונש הזה במשחק אחר במשחק הזה. אני פחות הייתי ממליץ. באופן כללי לא צריך את האנשים האלה. לי אין בעיה אגב עם העונש הזה של הנקודה, אבל אני אומר בוא נשמור על אחידות. אחידות. אם החלטתם להוריד פה, מעכשיו, כל מקרה כזה, תורידו באותו דבר. נקודה על הבוקה. תורידו. לא, לא נקודה על הבוקה. זאת אומרת, רק אם זורקים תוך כדי משחק. אם מה שהגדרתם את זריקת אבוקות... מה זאת אומרת? למה יש לך ספק שזה לא יהיה? אני חושב שאפשר לפתור את זה בקלות. למה יש לך ספק שבדרבי לא יהיה מלא אבוקות? להסדיר את זה. יש לך ספק שבדרבי לא יהיה מלא אבוקות? אין לי ספק שלא יהיו. אין לך ספק שלא יהיו. אין לך ספק שלא יהיו. למה לעשות את זה? כמיכל לא קיבלת את הנקודה בגלל האבוקות. בגלל האבוקות שזה היה בתוך כדי משחק, שהם זרקו לתוך המגרש. ואם לא זורקים לתוך המגרש זה גם? זה לא עניין של בסדר, אני לא מציג כלום, אני סך הכל אומר. שאם ביציע לפני המשחק יהיה אבוקות או בדקה הראשונה כמו שתמיד מפסיקים ואז מתחילים אבל שזה קורה אחרי זה אז בוא נסדיר את זה בוא נגיד שהמשחק מתחיל בשמונה 45 ובשמונה וחצי יעמוד שופט סתם יעשה שריקה יזרקו יעשו ברדק אחלה שחק. מהמם? אבל אנחנו ישראלים אז הוא ישרוק יזרקו ואז הוא ישרוק עוד פעם ויזרקו שוב יש להם עוד מלא מה אתה חושב זה בלומפילד וסמי עופר בנויים על אבוקות ב... <laughs> אני... <laughs> אני חושב אגב שבהמשך <laughs> לנושא הזה. אולי העונה שצריך להיות שהוא הכי טוב באמת זה בלי כמו המשחקים האלה של הדרבי בלי קהל חוץ. וככה הקהל על הבשר שלו הוא לא אתה, יגיע למשחקים. למה אתה חושב שאוהדים של מכבי תל אביב לא יגיעו לבלומפילד יגיעו לבלומפילד. למה כש... שהם יגיעו אבל למה האוהדים של הפועלים קראו להם כרטיסים. לא איך הם לא? יגיעו אבל מספיק שיעמדו בחוץ זה כבר ואז ואז יזרקו פנימה. למה לא זה לא קורה. לא לא, לא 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 מספיק. מה שבחוץ זה כבר יש שם משטרה. אל תשכח, בסדר. יש משטרה, זה אחריות עליהם. בתוך המגרש, אל תביא קהל חוץ. אמרתי, אל אמרתי אל את זה בעבר, ואני חושב שאם הקבוצות לא יבינו את העניין הזה, והקבוצות, אה, אם הקהל לא יבין את זה, והקבוצות ייפגעו מזה, כמו שחיפה נפגעה עכשיו בגלל הקהל שלה, לא מגיע להם לבוא למשחקים של מכבי חיפה. בדיוק, תמנע מהם לבוא, אל תבואו. שלא יבואו לבלופים. אם מכבי חיפה לצורך העונש דורקים, שישארו בבית שיחקו למכבי שיגיע נגד מכבי פתח תקווה במושבה. אני מניח שיהיו Solaid איזה 8,000 אלפים, של חיפה. שבעת אלפים, משחק בלי קהל לחיפה, שיהיו 100 איש ביציאה. אבל למה לפגוע במכבי פתח תקווה שיכול לעשות על זה הכנסה? מה זה משנה ממכבי פתח תקווה? מה זה למה? זה העונש. מה זה למה? כי הקבוצה נפגעת מזה, אבל היא עומדת נקודה. אבל מכבי פתח תקווה לא אשמה, זה הכסף שלה, היא מרוויחה פה 100 שקל כפול 8,000, אין בעיה, אתה נותן עונש על האבוקות? תן את תן את זה למכבי פתח תקווה. יפה. קח 100 אלף שקל תקנוס את הגבוסה, תן את זה, זה למכבי פתח תקווה. זה אני מוכן. משהו, לא גדיה. מהכיס שלי, לא אכפת לי. תן מי. לו לחשוב על העניין. <laughs> אה, איזה משחק צד צדד עיניך במחזור הזה? הפועל חיפה נגד אשדוד. Because, מי מאמן את אשדוד? Because... מי מאמן את אשדוד? אלי, אלי לוי. שמי בוא. זה? זה בובה, נכון? אתם עובדים עליו. לא, על לא, על לא על זה לא אלון חזן, חזן. למה מה אתה אומר? מאמן לגיטימי לא מספיק, חברים, <laughs> מספיק. <laughs> חלאס, <laughs> לא לדבר לא יפה על הכדורי שלנו. אלי לוי כרגע מאמן אשדוד, oh, תכיר? כרגע. ואני אומר לך, אגב, שהוא לא יפסיד לרוני לוי. Oh, <laughs> זה לוי נגד לוי. כן, הוא לא יפסיד לרוני לוי. יש את זה פינת, לא אין את זה פינת הימורים, נכון? רוני לוי דרך אגב, אחרי המשחק הראשון שאמר, כן, ש... חבורה של uh, גברים, לוחמים, חבורה של גברים, במשחק השני uh, אגב, שהם לא ניצחו, הוא, הוא לא אמר את זה, הוא לא אמר את זה שהם חבורה של... לא, שתיים, לא שתיים כי אז עלו אנשים, סליחה. המשחק הכי מעניין זה באר שבע הפועל תל אביב. נכון, זה, דוד זה דוד. קורה ביום שני אם אני לא טועה. המשחק המרכזי של המחזור. זה הכי מעניין. אדום אדום או שלום שלום. אדום אדום מתוק מתוק זה לקראת העל האשים של ראש השנה. איזה על האש זה לא החג הזה. מה זה עוד טיפה על הסוכות. הכל יוצא בשבת גם אבל. הכל עושים על האש נו מה לעשות. בשבת כיפור יוצא ראשון שני. למה לא? Kilim אתה תעשה על אש בשבת ותביא לי מה שמוכן. אה, בסדר. כי אני לא עושה על אש בשבת. הוא יעביר לך עם הנר. אני זוכר שפעם בתקציבה. לא, זה בעצם בחג, לא בשבת. אה, יפה. לא, אם אני לא מדליק מהמשפחה, אין לי בעיה. אם אני לא מדליק את המנגל, אין בעיה. אתם עוד פעם מתחילים מה זה ערוץ התברות? חלאס. זמיר כהן על הקו. לסכנין הפועל ירושלים, לסכנין העביר. זמיר כהן איתנו בזום. העבירה את כל הסגל שלה, דראפיץ' יקבל סגל מלא. חוץ מבירם קיאל כמובן אז הפעם הוא לא יבכה שחסר לו ועדיין חסר לו ועדיין, זהו, חסר זהו. לו, ועדיין אתה זהו. ראית עכשיו כולם שם פלוס אגב, עוד רכש כנראה ראית רכש מה קרה מה היה אתמול מה אם כבר ג'ימי אלקסיס קיבל אדום גם בנבחרת האיטי. אבל עשה פאול מגעיל על הקרסול של השחקן זה, זה על... וילה. על איך קוראים לו לא זוכר לא בתשואה ישבתי איך קוראים לו ביילי ליאון ביילי של ג'מייקה למזלו של ביילי הוא חזר לשחק אבל היה פאול מלוכלך שאם היה פה ור בארץ עם העבר זה אדום ישיר גם זה לא צהוב לא שני. מה שנקרא הוא ממשיך בשאלות. שחקן שפרגנת לו לא מעט שנה שעברה בפתח תקווה. אולי בינלאומית זה טוב. הוא אחלה שחקן, אבל שמע, כסחת נשא. ממש. כסחת קרצוליים. עוד משהו מעניין, מה היה לנו ליגה לאומית. זהו, עברת מליגת העל. לא יודע, אתם לא אתם לא איתי. אתם לא... למה? נתניה הפועל פתח תקווה, זו הזדמנות של הפועל פתח תקווה להוציא נקודות. אה, וזו לא הזדמנות של מכבי נתניה סוף סוף להיכנס לליגת העל? אני אגיד לך מה אני חושב. בן אילם קו... חוזר ל... ר... ל... רן, רן קוז'וק עוד שלושה ארבעה משחקים אה, הולך הביתה ביכולת הזאת וכמו כל שנה מגיע מאמן באמצע העונה עושים פליאוף עליון פותח כרגע, עונה ומפוטר. כרגע ללא ספק מה אתם חושבים על החלוץ החדש שהביאה בית"ר ירושלים מרון צ'ורג'? נ... פיירו סטייל. שמע כן הוא נראה בממדים של פיירו ונראה גם קצת יותר טכני. טוב לא רע בכלל כבר משחק ראשון כבש. אמרתי לכהן ברק אברמוב עשה את זה גם שנה שעבר חיכה ככה לסוף. דג מפה מישהו דג מפה מישהו והם טובים והבנתי שגם אספרי אמור לחזור לא יש דיבור שהוא יחזור. לא לא נראה לי. תגיד לי זה שעומר קורסי נכנס בדקה ה-90 בביתר ירושלים ובליגה הקפריסאית הוא פותח מה זה אומר? תגיד לי אתה מה זה אומר מה זה אומר עליו מה זה אומר על הליגה הקפריסאית אולי. אנחנו רואים את הנבחרת גם של קפריסין זה כבר ברמה של אנדורה וליכטנשטיין כן זה לא מה שהיה פעם שהייתה נלחמת איתנו. עומר קורסיה, איכלתי איתנו על מקום רביעי, אגב אם כבר אמרת ביתר, ראית מי יזם את ביתר? ‫-זה ירד לליגה השנייה, לפועל רמת גן, גידיקה ניוק, גידיקה ניוק, ראיתי, משלמים טוב באורדונים, הפועל רמת גן? כן, חזר הביתה. גידי רמת... קניוק? גידי קניוק. אה, רמת, רמת גני. גן, נכון. רמת גני במקור. ברמת... במקור. אבל שנה שעברה, תחשוב, שנה שעברה, למרות שאני לא יודע באמת מה זה ברמת בב... גן. שנה חייפה. שעברה עם הבקטים ב... לא, הוא היה ב... בכל חיפה. לא, אז לפני שנה וחצי, משהו כזה, היה בבקטים בתאילנד. נכון. ועכשיו הוא עם חבית בירה ב... <laughs> ברמת גן. <laughs> נכון. ב... אצל הבר. בדיוק. היה לו גם רגעים לא רעים, הוא חזר מחו"ל, למכבי תל אביב, וכאלה וחליף וזה. שעמבר החליפו את השם אגב, אתה יודע? כן, אבל מה זה, גם לשם החליפו את השם? זה כבר לא שם הבר, זה משהו אחר בר. מה עוד יש לנו במחזור הזה? וואו אתם מתפזרים לי פה, שמה, שממה. אה אנחנו כבר תחנו את השכל. מה ליגה לאומית מעניין אותך? ליגה לאומית טבריה לא... לא פתחה מי יודע כמה. כולם לא פתחו וברגע טוב. וברגע סזר גם נפצע ויוצא אז אתה רואה שהקבוצה היא קצת פחות אה, זה אופיר מזרחי ניכר שהוא מאוד מאוד חסר על הקבוצה. נו מה. השחקן הטכני. הלך לנוף הגליל מה אתה רוצה. הלך לנוף הגליל וכבש במשחק האחרון ושפרעם ניצחו שלוש שתיים אני לא טועה. כן. נכון. הרסה לה את המאזן המושלם לנוף הגליל. שפרעם נראית נהדר לא רע בכלל. כל הקבוצות באותה רמה. הלי חטיב נראה פנטסטי. הלי ובכלל גם כל הקבוצות הם פחות או יותר באותו סטטוס, אין לך אחת שרצה בינתיים, ניצחה את שלושת המשחקים. במשחק האחרון קריית שמונה ניצחה בבית עם שער של שירצקי 1-0 את לא הבעלים. את הנכד. הנכד. הנכד של אברהם. לא, אה, הנכד של... אני יודע, אני יודע, לא. אני צוחק. קריית שמונה ניצחה 1-0 את בני יהודה, שוב עוד איזה 1-0 קטן, לפני כן נפסיד על רמת השרון, שגם פתיחת עונה טובה. בני יהודה בדרך להיכחד לדעתי, זה עצוב מאוד לראות את זה. לא, לא פתחו את העונה על משהו כזה. ניצחון, תיקו והפסד. כן, אבל היכולת רעה, רעה. היכולת לא מספיק טובה כרגע. אני ישבתי ואמרתי, מה זה? איפה אבוקסיס? למה לא משחקים טוב? איפה אבוקסיס? למה הם תוקפים? איפה הבוקסיס? בדיוק. גם הם לא תוקפים, זה הבעיה, הגנתית לא טובים והתקפים. כל אום אל-פחם נראית לא רע בכלל. גם אום אל-פחם איבדה את המאזן המושלם, רמת השרון גירדה תיקו מול דבריה במחזור האחרון בתוספת זמן. שבע נקודות ביחד עם אום אל-פחם זה מקום ראשון ושני כרגע. ונוף הגליל עם שש מתחת. נוח הגליל עם שש מתחת. ודבריה עם חמש וכולם. וקריית שמונה גם עם שש שתי ניצחונות והפסד אחד. וסיימו בתוצאה מכובדת של שלוש שלוש תוצאה מחורבנ... מחורבנ... <laughs> מחורבנת <laughs> של שלוש שלוש <laughs> אולי בגלל זה? זה גידי קניוק הגיע טוב סידרת לנו גם זה משהו בפינת הימורים תכף נכון. מה, הליגה הלאומית? כן. רגע, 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 בטח, איזו שאלה. הנה, אני שם לך את הפינה על המסך. רגע, לפני ההימורים, יש לנו את ליגות אירופה. אה, מה יש לנו? את ה... דרבי המילנזי, קודם כל. נכון. כבוד ראשון, שבת, שבע בערב, פיצוחים, גרעינים, אמרו את מה שאתם רוצים, מה אתה שבע בערב? רגע, אבל אני יום שבת. לא, נכון. מה, כבר התחלת את לא, סתם, הוא אומר ליגות אירופה, אמרתי קודם כל תגיד, המשחק הכי כן, שבוע הבא. אה, זה עוד רחוק, אתה יודע כמה אני אוכל עד אז? דרדסה בזו. אני, מרוב האוכל אני לא אזכור כלום. אבל בין המשחקים שאני אספר לכם שיגיעו אלינו, אז כמובן שיאנג בויז יפגשו את לייפציג, יאנג בויז יפגשו את מכבי חיפה. מרתק. עומרי גלאזר יתחיל לספור מעכשיו כמה גולים הוא רוצה לקבל ממנצ'סטר סיטי. שלושה. ופריז תפגוש את דורטמונד, זה ביום הראשון של המשחקים, שזה יום שלישי. והוא ביום הרביעי, גמר 99. קשבנו אה? ממש קשבנו. ביירן נגד מנשסטר יונייטד. אפס אפס. וארסנל שחוזרת לשמפיונס, תפגוש את פסווה, הפעם בלי איראן זהבי. אולי טאי עבד ישחק שמה? לא באמת. באופן כללי יש לנו הרבה ליגיונרים, מה שזה כבר מעודד ומשמח. לוק דה יונג יהיה. וב-50 מכבי חיפה באירופית, ומכבי תל אביב בקורנפלקס. בקורנפלקס. מכבי תמיד משחקת בשעה אם אני לא טועה 10 נגד ברדלייק. מי? ברדלייק. ברדבליק. הנורבגית? לא, איסלנדי. אה, איסלנדי. אתה חזק בנורדיה שם. אתה יודע מה הזכיר לי אתה יודע מה, הזכיר לי עכשיו שהוא הקריא את זה? זוכר פעם שהיה את העיתון הידיעות אחרונות, היה ערוצים? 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 ואז יש לך את המשחקים? לא, לא, עם ה... היה לפי יום. מה יש לך שידורים בכל ערוץ. כי פעם לא הייתה את הפלאח אתה יודע, שיש לך במנהירים של G. היום, <laughs> ואז היית רואה מה יש ביום ראשון, מה יש ביום שני, וואו. מה... יפה, ככה הוא עשה. אתה עושה גם לוחות שנה כאלה, ראש השנה? לא, אבל... לפי אי... תאריך אני עם אני המשחקים? אני יכול לעשות עם הפנים שלך. בואנה, בוא זה רעיון טוב, בוא נעשה כזה סטארט-אפ. יאללה. לוחות ראש השנה, וכל... במקום כניסת שבת, אני יושבים לך משחקים גדולים. <laughs> ראש, <אבל השנה, laughs> ראש השנה. ראש <laughs> השנה בפתח, <laughs> עכשיו אינה, אנחנו עוברים לפינה של... היא, מורים לשנה החדשה. רק לסתום לכם את לכ Ee, אנחנו רוצים להתחיל מהקומה שלנו, יש לנו ליגה לאומית, יום חמישי שבע וחצי, בני יהודה נגד טבריה של המוח, לביא. טבריה, שתיים. טבריה, שתיים, המוח. טבריה, בדלת, שתיים. שתיים. אחד, בני יהודה. לא מגוון, בסדר. חמישי בשבע וחצי במגרש של רמת השרון שם. נכון, הם חזרו, חזרו. חזרו למאפיה. חזרו והמאפיה פתוחה. מאפיית אנג'ל, אפשר לקנות לחמניות וזה. מלא עונים שם בחוץ. לחמניות לחג או לחמניות לשבת? לחמניות לחג. מה ההבדל? התקלתי אותך. אני זורם איתו, אני זורם איתו. הוא עייף לי קצת היום, אני הולך איתו. חלות לשישי. רמת השרון נגד אום אל פחם זה בעצם כריגר הראשון נגד שני. רמת השרון גול ניצחון של דודי טירם. דודי טירם? רמת השרון יש לך קישור נהדר עם אור רוסטל ועם בן רייכרד. יפה מאוד. זה שעולה וזה שיורד. ועכשיו הזכרת גם את דודי טירם? יפה, לא רע בכלל. האמת? דודי טירם חבר ילדות שלי. אני רציתי להגיד רמת השרון, הזכרת שרייכרד שם, אז הם יקבלו אדום, אז תיקו. הוא לא קיבל הרבה זמן אדום. חכה תראה. אז אני אלך. איתך גם איקס. עוד פעם לא מגוון, יפה. אה, טוב, יש לנו בשבת אה, יובנטוס נגד לאציו, זה קורה בשעה 4, לה ו... איקס. איקס. המוח. קלאסי איקס, אבל אני אלך עם אה, לאציו 2. יובנטוס אחת! מגוון. מגו הלכת עם מובילה. עם מובילה. אני עם לא מובילה. יודע אם הוא ישחק, אגב, הוא היה פצוע, לא ישחק עם הנבחרת. ולנסיה נגד אתלטיקו מדריד, ליגה ספרדית, יום שבת, חמש ורבע, זה קורה במסטאיה. שירה שנהדר לדיון, לכל הדעות. מנדיאטה משחק? זה תמיד מזכיר את מנדיאטה. רופטה ווויסנטה על הקו. פבלו איימר החמורון. איזה קבוצה הייתה פעם, ולנסיה. קניזרס, עד שהוא נפצע מאפטר שף. טוב מספיק. אה סליחה. דיברנו. אתלטיקו מדריד 2. אתלטיקו מדריד 2. המוח. אתלטיקו נתנה בראש מחזור אחרון, אם אני לא טועה, נכון? איזה שישייה, שביעייה. שביעייה. שביעייה? היה משהו. אז ולנסיה תנצח אחת. איקס מגוון וסוגרים אה, עם הדרבי הסריה הדרבי שלנו הדרבי של מילן נגד אבירן אינטר נגד מילן אז אפשר להגיד לה רגע אפשר להגיד שזה מפה מגוון כי התוצאות ידועות אה, השאלה מה אה, מודה אה, אני אגיד. לא בגלל זה אני אומר אם הוא יגיד את המגוון או לא הוא מחליט אני מחליט כי אנחנו, אנחנו, יודעים, מה אנחנו להגיד. יודעים מילן מתארחת בסנסירו אצל אינטר מתארחת מילן. נו חיכיתי לזה שתיים לביא. לביא אומר מילן המוח אחת אינטר מושלמת אחת אינטר מושלמת אופה, אין גיוון הולך עם אינטר. ש... הלכתי עם אינטר. הרס. יפה טוב שלחו לנו את הימורי השנה החדשה שלכם והראשון שיבוא את אחד מאיתנו יסכה בארוחה מטמן בורגרים בסר בני ברק מסלט הבית שלנו יש בדבש, דרך אגב. שמעתי. יש גם המבורגר מתוק לכבוד ראש השנה. שם, איזה שאלה. מה עוד מה עוד מה עוד איפה שומעים איפה שומעים אותנו בספוטיפיי בסאונד קלאוד גוגל פודקאסט אפל פודקאסט גם יוטיוב מה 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 אפשר שמה אפשר לשמוע אך לראות רק את הלוגו. בדיוק כמו שאמרת אחד לאחד יפה מאוד ואיפה לעקוב אחרינו איפה באינסטגרם בטוויטר להביא לא טוויטר ב-x ולהביא עושה ריפוסט. פוסט יפה שמה. ואנחנו בפייסבוק ובטיק טוק הסרטונים ועניינים וכאלה כן כן תעגבו תראו תפרגנו מדהים ועכשיו תגיד מה שאתה רוצה שלל פלטפורמות פשוט מושלם. לביא מה אנחנו מבקשים? שתמשיכו לאהוב ולהקשיב לנו גם בשנה החדשה ואם אתם לא מקשיבים לנו אז תקשיבו. יפה מאוד אנחנו מבקשים מכם שתפרגנו תשתפו מי אנחנו בלעדיכם שוב אמת לאמיתה. לביא תודה רבה שנה טובה. שנה טובה ושיהיה חג שמח. חג שמח. המוח חג שמח. היה כיף מאוד תמיד, שיהיה לנו שנה טובה, שנה שמחה. שנה מתוקה. שנה ספורטיבית. שנה רגועה, בכבישים, כן, כן. במדינה, בכל מקום. שנהיה עסוקים רק בלהחליט איפה אוכלים את הארוחה. או בלהחליט איזה שוער יעמוד בשער נבחרת ישראל. או, זה גם. אולי קניזרס. ג'יי, רפי. חג שמח לעם הנבחר, מאחלים לכם שנה מתוקה, שנה טובה. ומה אנחנו? חושים בסיס!